חבר טוב, כתבה ריקי זקן. להיות אוהב זה להקשיב. להיות אוהב זה לא לריב. להיות אוהב זה לתת, זה לקבל, זה לא לקלל. להיות אוהב זה לעזור בשיתוף פעולה. הכל אפשר לפתור. להיות אוהב זה לחכות ולא לברוח. להיות אוהב זה לסלוח ולשכוח. להיות אוהב זה לשמח. להיות אוהב זה לא בכוח. להיות אוהב זה להבין את הצד השני.